לרגל יום האישה הבינלאומי, ארגון ויצו יפרסם זו השנה השנייה את דירוג המפרסמים הסקסיסטיים ביותר בשנה האחרונה. עוד תקלון השנתי יוענק למפרסם הפוגעני ביותר. בין החברות אשר הגיעו לשלב הסופי ניתן למצוא את יופלה, תפוזינה, שילב, פרופורציה, גולדסטאר וחברות בולטות נוספות. התוצאות ייחשפו במסגרת ערב מיוחד בנושא פרסום סקסיסטי, שיערך בפסטיבל אישה לתיאטרון חולון ב-3 במרס, בשעה 8 בערב. פרטים נוספים ניתן למצוא באתר ויצו ובאתרים פמיניסטיים. ביום שישי ה-26 בפברואר בשעה 10 בבוקר יקיימו תנועת לוחמים לשלום ורבנים לזכויות אדם תהלוכת מחאה ונטיעות עצים בשיתוף משפחות החקלאים מן הכפר עסירה אל קבליה שבאזור שכם. הכפר אל קבליה נמצא מתחת להתנחלות יצהר, סופג אלימות מהמתנחלים אשר מונים את כניסת חקלאי הכפר לאדמותיו. אירוע הנטיעות מקבל תמיכה ממספר בכירים פלסטינים וצפויים לקחת בו חלק גם אנשי ציבור ישראלים. הציבור מוזמן, פרטים נוספים באתר של לוחמים לשלום, combatantforpeace.org. ביום שישי ה-26 בפברואר התקיים אירוע של מסה קריטית בירושלים, מפגן המוני של רוכבי אופניים בין השעות 12 ל-1:30 בצהריים. כבכל סוף חודש נפגשים ברחבת המשביר בירושלים לרכיבה רועשת, צבעונית והמונית למען קידום תחבורת האופניים בירושלים. הרכיבה מתאימה לכל הגילאים ותתקיים בכל מזג אוויר. בסיום הרכיבה יתקיים שוק חופשי שישי מיוחד בחצר סרגי. נמצאת איתנו אורלי נוי מעיר עמים. ערב טוב אורלי. שלום איתן. מה שלומך? תודה. לפני שתציג לנו קצת את הפעילויות הבאות של עיר עמים, ספרי לנו קצת על הארגון שלכם. עיר עמים זאת עמותה ישראלית שעוסקת בסוגיית ירושלים בהקשר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כאשר נקודת המוצא שלנו, ההנחה שלנו, היא שללא פתרון מדיני מוסכם בירושלים, נתקשה מאוד להגיע לפתרון מדיני מוסכם לגבי הסכסוך בכללותו, וכמובן שאנחנו מדברים על פתרון מדיני במתווה של חלוקת הריבונות בעיר לשתי בירות. בין יתר הפעילויות שלנו, אנחנו מפרסמים הרבה מאוד דוחות ומציעים גם כמעט מדי שבוע סיורים פתוחים לקהל לירושלים המזרחית, שנועדים בעצם לתת רקע גם היסטורי לגבי מהי ירושלים המזרחית בכלל, מה הגבולות שלה, מי האנשים שגרים באזור הזה, מה מעמדם של התושבים הפלסטינים וכולי, וגם כמובן הסיורים עוקבים אחרי ההתפתחויות המדיניות האחרונות בעיר שעלולות להשפיע על עתידה של העיר, כמו בנייה והרחבה של התנחלויות חדשות בלב שכונות פלסטיניות במזרח העיר, הריסת בתים, תוואי גדר ההפרדה, ההשפעות ההומניטריות, הביטחוניות והמדיניות שלה ועוד. כן, אתה באמת התקיים בפעילות הבאה, יש לך קצת פרטי על הסיור הקרוב? בהחלט, הסיור הקרוב יתקיים ביום שישי הקרוב, הוא יוצא בשעה 9:30, הסיורים נמשכים כ-4 שעות, וניתן להשתתף, ההשתתפות בסיורים לא כרוכה בתשלום, אבל צריך להירשם מראש דרך אתר העמותה, irmim.org.il, ואפשר להגיע. תודה אורלי. עד כאן בפינת יוצאים לשנות. ארגונים, פעילות ופעילים מוזמנים לפנות לטלוויזיה החברתית באמצעות המייל לכתובת המופיעה על המסך ולספר על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שנידע עליהם באמצעות התוכנית. לא נסיים הצד החברתי לפני כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית. ביום חמישי, 18 בפברואר, פורסמה כתבה בדמרקר שכותרתה נשים מאחרות פי שתיים מגברים. הכתבה שהתפרסמה במדור קריירה מסתמכת על סקר שערכה חברת עוקץ מערכות במגזרים מסוימים במשק, ממנו עולה כ-75% מהעובדים הישראלים מאחרים לעבודה לפחות פעם אחת בחודש. מהסקר עולה כי נשים מאחרות יותר מגברים הן מאחרות בממוצע ב-14 דקות לעומת 7 דקות איחור בממוצע בקרב הגברים. מעבר לנתון הפיקנטי הזה, הכתבה לא מעמיקה מהן הסיבות האפשריות לאיחורים אצל נשים וכיצד ניתן אולי למנוע אותם. האם האיחורים נובעים בגלל תפקידן החברתי של נשים במסגרת התא המשפחתי שבו נטל הטיפול בילדים נופל על האישה בדרך כלל? אולי נשים מסתמכות יותר מגברים על תחבורה ציבורית ומצב התחבורה הציבורית בישראל הוא זה שבעייתי? ואולי אחוז מקבלי הרכב ממקום העבודה נמוך יותר אצל נשים שהן גם מקודמות פחות ביחס לגברים? ואולי למנהלים בכירים יש מקום חנייה שמור והם לא נאלצים לחפש חנייה בעוד ששאר העובדים והעובדות נאלצים לתור אחריה. ואולי נתוני הסקר אינם משקפים את המציאות לאשורה. אם היו כוללים בסקר גם את המגזר הציבורי שבו יש רוב של נשים בתפקידים שונים כגון אחיות ומורות,
סביר להניח שהיינו מקבלים ממצאים אחרים, מכיוון שניתן להניח שרוב המורות והאחיות אינן מחרות לשיעור או למשמרת. ברק, לא כדאי לאסד לנסות את ישראל. זוהי כותרתה של ידיעה בעמוד 3 של העיתון פוסט ביום חמישי, 18 בפברואר. הידיעה מסקרת פגישה של נשיא סוריה עם תת מזכירת המדינה האמריקאית. הכותרת יכלה דווקא להיות מהותית יותר כפי שמתואר בגוף הידיעה, כגון אחרי 5 שנות קיפאון עם אסד, התקיימה פגישה בין ארצות הברית לסוריה, במטרה לקדם את תהליך השלום. באותו סיקור אף נכתב, שברק אמר כי האינטרס של ישראל הוא לפתוח במסע ומתן אמיתי עם סוריה, כדי להגיע להסכם שלום. העיתון בחר דווקא בכותרת שמחזקת בעיני הקורא גישה כוחנית, ולא את הגישה הפייסנית המוצגת בגוף הידיעה. ולידיעה שנמצאה ביום ראשון בעיתון ישראל היום בעמוד 13. בכותרת, הסגל הזוטר באוניברסיטה העברית משבית את הלימודים. הידיעה מתחילה כך, סמסטר ב' צפוי להיפתח היום בכל המוסדות האקדמיים, אך באוניברסיטה העברית בירושלים ישבית הסגל הזוטר את הלימודים עד להודעה חדשה. הידיעה ממשיכה לתאר את הנזק שיגרם לסטודנטים, ורק לקראת הסוף מצויה הסיבה שבגינה הסגל הזוטר בחר להשבית את הלימודים. העיתון מציג מאבק של עובדים בתור הפרה לסדר הציבורי, ובמקרה שכאן, לסטודנטים. במקום לשים במרכז את הסיבה למאבק ואף לגלות סולידריות למאבקי העובדים, בחר העיתון לטשטש את המאבק ולהדגיש את נגזרותיו. הפגנה השבועית בבילעין, שהתקיימה ביום שישי האחרון לציון 5 שנים למאבק בגדר ההפרדה, סוקרה גם הפעם מבלי לפרט את הסיבה המהותית למאבק הממושך והעיקש. הן בערוצי הטלוויזיה והן בעיתונות סיפקו את אותן תמונות בהן רואים את המפגינים מטלטלים את הגדר ואת הפעולה הצבאית שהגיעה אחריכן, ירי של גז לפיזור מפגינים. סדר הדברים מחזק את התפיסה הרווחת כי ירי הגז וכדורי הגומי באים תמיד לאחר מעשה שנתפס כאלים או אינו מוצדק. אך השאלה המרכזית שתקשורת בחברה דמוקרטית צריכה להציף יום יום היא, כיצד קורה ששנתיים וחצי, לאחר שבגץ פסק כי הגדר חייבת להיעקר ולהיבנות על תוואי אחר שאינו מספח את רוב אדמות בילעין לישראל, מדינת ישראל במקום לפעול על פי הפסיקה מתמהמעת ואינה עושה דבר לתיקון העוול. במקום זאת היא מדכאת את ההפגנות בפלישות ליליות, במעצרים של מארגני המאבק, בהפחדה של ישראלים החוברים למאבק הפלסטיני ומתאמרת באזרחים בינלאומיים המגיעים לתמוך במאבק. התקשורת הישראלית מסקרת בדרך כלל את ההפגנות השבועיות רק אם יש בהן אירועי אלימות. הפעם בחרו רוב אמצעי התקשורת לציין את אומדן הנזק הכספי שנגרם לגדר בעשרות או מאות אלפי שקלים. הנזק שנגרם לדמוקרטיה הישראלית, למעמד בית המשפט הגבוה לצדק, והנזק הכספי העצום שנגרם לתושבי בילעין עקב אובדן פרנסה ואי יכולת לאבד את אדמותיהם, תמיד נהדרים מהמשוואה. עד כאן להפעם. זו הייתה התוכנית הראשונה של סדר חברתי. אנחנו מקווים שיצרנו עניין וסיפקנו גם מידע אלטרנטיבי שאינו מקבל ביטוי בתקשורת הנפוצה. שיהיו לנו הרבה מאבקים מוצלחים ולהתראות בתוכנית הבאה.